יותר גדול מכף יד ממוצעת, קוראים לו אייפון, הטלפון שעושה הכל פחות או יותר חוץ מקפה וספונג'ה. הטלפון הזה עוד לא עשה עלייה רשמית, אבל בישראל, כמו בישראל, יש כבר מי שהצליחו לגייר אותו. ליאור פרידמן מדווח. הרבה ישראלים היו רוצים להחזיק ביד את המכשיר הזה, גם טלפון, גם אייפוד, גם אינטרנט, הכל במכשיר אחד. באמריקה האייפון כבר מוכר במיליונים. חשבתם שהוא לא יגיע לישראל? טעיתם. מדליקים את המחשב, עושים לגוגל ואתה כבר לא בארץ, אתה בכל העולם. ויש הכל לאייפון. People do want to bring their music and their videos with them in their pocket along with their phone, and this is the best way to do that we've ever created. היבוא הרשמי עדיין לא החל, אבל בארץ מסתובבים כבר מאות אייפונים כשרים למהדרין, אולי לא חוקיים במיוחד, אבל בהחלט מביאים גאווה לבעליהם. כל מי שמקנה פשוט דואג שמישהו שנוסע לניו יורק יביא לו אחד כזה. כל מה שצריך זה מחשב, רשת אלחוטית, מתחברים עם האייפון לרשת. התהליך לוקח בערך חצי שעה לבן אדם שיושב בשקט ועושה את זה. באייפון הישראלי הפיראטי אפשר לשמוע מוזיקה, לצפות בתמונות, לשלוח הודעות SMS ולגלוש באינטרנט בעברית, הכל בכף היד. וזה גם טלפון. הלו? אהלן? באינטרנט אפשר למצוא פורומים בעברית עם שאלות של משתמשים שנתקע להם האייפון בזמן התהליך, ותשובות של משתמשים מנוסים. יש אפילו חברות ישראליות שמתמחות בגיור המכשיר לשפת הקודש, אבל בסוף כולם רוצים את הדבר המקורי. אם המחיר יהיה ריאלי, אני חושב שהיו מספיק אנשים, היו קונים אייפון בקלילות, במקום לריב איתו ולהגן עליו ולשמור עליו מפני אפל. הכל לא ממש חוקי, פריצת המכשיר מבטלת את האחריות ועדיין יש לפעמים תקלות, אבל המכשיר הקטן הזה יש כוח לא מבוטל. לא רק שכולם רוצים אותו, חברות הסלולר בישראל עושות הכל כדי לקבל את הזיכיון הנכסף, להפיץ את האייפון בארץ, וגם כשהגאדג'ט הבא יצא, אפשר לסמוך עלינו הישראלים, שנשיג אותו הרבה לפני כולם.